בוקר טוב. בוקר טוב, לא מסמית שלי. חבל שאבא שלי לא יכול לראות את זה. הייתי חייב לפצח את הסוגיה הזאת. ראית קרים? יואו, מתי הספקת? אני חייבת לרוץ, אני צריכה להספיק לאוטובוס. רגע, חני, אני הייתי בבירקס. הלכת לישיבה בזאת? כן, כן, אני לא תפסתי את השטחן, אבל... תראי, אני לא יודע מה הסיפור עם דוביל, הוא... יש לו ספקות, הוא דיבר עלינו קצת משונה, על המשפחה. זה מה שהוא אמר? למה הוא ממשיך? טוב, אל תדאג, הייחוס של רבינובי זה לא משהו שמבטרים עליו, אני חייבת לרוץ. ולגבי הפסוק הזה ששאלת אותי, מה הקשר בין חברה ויצרה? תגיד, יכול להיות שמי ששאלה על הפסוק הזה נפגעה מחבר קרוב עם יצר הרע? כן, מאוד יכול להיות. חני, הכל בסדר? אני מתכוון אליי ואלייך, אנחנו בקושי מדברים בזמן האחרון. ברור שהכל בסדר, אני... סתם, אני עסוקה עם הסמינר. בוא נעשה משהו כיף היום, רק שנינו. ארוחת ערב. עליי.